Shalom, everyone. I hope everyone is well. Recording this haftarah from my study at the Spanish and Portuguese Synagogue, and uh, as we approach Pesach, I want to wish you and your entire family a chag kasher This Shabbat we read from Parashat Vaikra, the haftarah taken from the Book of Isaiah. עם זו יצרתי לי תהילתי ספרו ולא אותי קראת יעקב כי יגעת בישראל לא הבאת לי שאלותיך וזבחיך לא כיבדתני לא העבדתיך במינך, ולא הוגעתיך בלבונה, ולא קנית לי בכסף קנה, וחלב זפחיך לא הרוויתני, אך העבדתני בחטאותיך, הוגעתני בעוונותיך. אנוכי, אנוכי הוא, מוחפשעך למעני, וחטאותיך לא אזכור. היא הזכירני, נשאפת יחד, ספר אתה למען תצדק, אביך הראשון חטא, ומליצך פשעובי.

אל תירא עבדי יעקב, וישורון בחר תיבו. כי אצק מים על צמא, ונוזלים על יבשה. את צוק רוחי על זרעך, וברכתי על צאצאיך, וצמחו בבן חציר. כערבים עליב למים. זה יאמר לה' אני, וזה יקרא בשם יעקב. וזה יכתוב ידו לה' ובשם ישראל יכנה. כה אמר ה' מלך ישראל וגואלו אדוני צבאות, אני ראשון ואני אחרון, ומבעל עדיין אלוהים. ומחמוני יקרא, ויגידיה ויערכיה לי, ניסוהו מעם עולם, ואותיות, ואשר תבונה יגידו למו, אל תפחדו ואל תרעו, הלו מאז השמעתיך והגדתי ואתם עדיי, הישלו מבעל עדיי, ואין אסור בל ידעתי, יוצרי פסל לכולם תוהו, וחמודיהם בל יועילו, ועדיהם המה. בל יראו, ובל ידעו למען יבושו. מייצר אלו פסל נסך, לבילתי הועיל. הן כל חבריו יבושו, וחרשים הם עמי יתקבצו, חולם יעמודו, יפחדו יבושו יחד. חרש ברזל מעצר ופעל בפחם ובעות מכבוד ויפעלהו בזרוע כוחו גם רעב ואין כוח לא שטה מים ויעב חרש עצים נתקיו יתערהו בסרן, יעשהו במה כצועות, ובמחוגה יתערהו, ויעשהו כתבנית איש, כתפארת אדם, לשבת בית, לכרת לו ארזים, וייקח תרזה ואלון, ויאמץ לו בעצי יער. נטע אורן וגשם יגדל, והיה לאדם לבער, ויקח מהם, ויהו חום, אף יסיק ואפה לחם, אף יפחה לאל, וישתחו, עשהו פסל, ויישא למו, חציו שרף במואש, על חציו בשר יאכל, יצלצלי ויסבא, אף יחום ויאמר האח, המותי ראיתי אור. ושאר איתו, לאל עשה לפיסלו, יסגוד לו וישתחו, ויתפלל אליו, ויאמר הצילני, כי אלי. לא ידעו ולא יבינו כי תחמר ראות עיניהם מהסקיל ליבותם ולא ישיב אל ליבו ולא דעת ולא תבונה לאמור חציו שרפתי במו אש ואף, עפיתי על גחלב לחם, עץ לבשר ואוכל, ויתרו לתועבה אעשה, לב הוא הולעץ אסגון, רועה אפר, לב הוטל היטהו, ולא יציל את נפשו ולא יאמר. הלא שקר במיני, זכור אלה יעקב, וישראל כי עבדי אתה, יצרתיך עבד לי אתה, ישראל לא תנשני, מחיתיך עב פשעך, וכענן חטותיך. שובה אלי כי גאלתי חם. רנוהו שמים כי עשה ה' הריעו תחתיות ארץ פיצחו הרים רינה יער וכל עץ בו כי גאל אדוני יעקב ובישראל Yit Shabbat shalom to everyone.